בוא תראה לנו מה הולך. אנחנו כאן תפסנו הרבה ציוד, תוצרת פולנד, פלסטין ועיראק. יש לנו פה הרבה סוגים של פצצות צרפתיות, אנגליות. יש לנו פה רקטות RPG, תוצרת חמאס בשיתוף פעולה עם החיזבאללה. ועכשיו אנחנו רוצים לבדוק מה העוגה הזאת אומרת. תסתכלים? לא מריח, no candies, no. what is that? עוד עוגות. עוגות למסיבה של יום הולדת של בן לאדן, וערפאת. היום, זה נקרא דיונר. זה נקרא דיונר היום. יש לנו פה הרבה סוגים, יש לנו פה סלחמג'ון, נגלה, אני לא יודע מה לעשות עם כל הציוד הזה עכשיו. מה, היום, רגע, אתה לוקח ככה, עכשיו נכנסים לתל, למדינה, שמים פה, ככה, פה RPG וזהו. Israel, New Year, Happy Christmas. I'm ready. Yes, I'm ready. I'm coming. אבשלום, מחמוד אל-מוחמד פרודקשן. ציוד יקר מאוד. בשווי 400 דונרים. 400 דונר, פרס, ילד, מה יש דונרים?